וסוניה. אחד האנשים שרק בנס נשארו בחיים הוא אמנון בן יהודה שנפצע בראשו מכדור והובא לרמות נפתלי. הוא שכב שם יומיים חסר הכרה עד שאפשר היה לעלות ולחלץ אותו. עלינו בלילה אחרי התבוסה בנבי יושע, כשהחברים המעיטים מוטלים לא הרחק ואיננו יכולים לקבור אותם. לקחנו את אמנון שהיה מוטל חסר הכרה על אלונקה. הירידה הייתה קשה, האדמה חלקלקה מגשם, המורד תלול, האלונקה כבדה ואמנון בסכנה. לא האמנתי שנגיע שלמים לג'חולה. אינני מבין איך אמנון לא מת מטלטולי הדרך. אמנון הובא לתל השומר ונותח. החלמתו הוגדרה נס רפואי. לפני שנה קרא אמנון לפני חברי הכשרת דפנה שיר שכתב, ובו אמר בין השאר. וכשחזר עליי הדיבור, גמגמתי בלחש. מתי יוכל לחזור ליחידה? ובחיוך הבאי הרופא אמר, לך חביבי, כבר נגמרה המלחמה. ולא ידע הרופא האוהב ששבר לי את הלב. לא ראיתי את אמנון 40 שנה. כשנפגשנו מול נבי יושע, שאלתי אותו. תגיד לי אמנון, אתה הולך עם התחושת אשמה, על מה? שלא נהרגתי? נשארתי חבר'ה פה, לא גמרתי את התפקיד. לא עשיתי את הכל מה שיכולתי. הרגשתי חסר אונים. הייתי כבר ממקף, חשבתי שאני ככה כל יכול, ומישהו דפק אותי לפני שדפקתי אותו, זה כישלון חמור. אבל זה שנשארתי בחיים, שהיה להשלים עם זה. כאילו לא גמרתי תפקידי. אתה יודע, אתה כתבת את השיר הזה, הזכיר לי שיר אחר שכתב אלתרמן. חשבתי אני אתן לך את זה. לא אשכח זאת ראי, איך על גב נשאתני, ותזחל איתי על הר בגיא. לא אשכח לך זאת, איך למות לא זרקתני. לא אשכח זאת ראי, איך על גב נשאתני, ותזחל איתי הר בגיא. לא אשכח לך זאת, איך למות לא זרקתני, בחבקי צווארך, החבקי את חיי. הנה לילה ראי, הניחני הפעם. הנה לילה ראי, הניחני וברח. כי מכות רכותיי, כי הלב עולם פעם, כי השמש עליי לא יזרח. עד הבוקר ראי, לא תקום בי עוד רוח, אך עד בוקר אני לא אשכח לך זאת.
אחרי שסבתא נפטרה, כי הייתה כמעט בת 78, ושהוציאו אותו להורג, הוא היה בן 34, ואז חלמתי חלום כאילו שהם נפגשים שם, למעלה באיזשהו מקום, שהיא בקושי הולכת זקנה והוא רץ לקראתה צעיר ונמרץ. ועכשיו בעקבות הסרט כל לילה אני חולמת את החלום. אני רואה אותם נפגשים. בן 34 ובת 78. את סבא שלי, פנחס כץ, הוציאו להורג בגיל 34, בגלל היותו ציוני באסטוניה, בגלל היותו יהודי. קראו לי פנחס על שמו. אני היום בן 34. לאחר התפרקות ברית המועצות נפתחו ארכיוני הקג"ב לקהל הרחב. אמי מרגלית פנתה רשמית לתובע הכללי של רוסיה כדי לגלות מה אירע לפני יותר מ-50 שנה לאביה. מכתב התשובה הגיע מארכיון המפלגה הקומוניסטית לשעבר של אסטוניה שבועיים לפני תחילת צילומי הסרט. וכך, סוף סוף, נודע לנו על תאריך רציחתו של סבי. על קברה של סבתא רחל בחיפה החלטנו לחרות את התאריך, 16 לנובמבר 1941. נורא קשה לי לראות סרטים איפה שיש אסירים שמכים אותם, או סרט עם הצעה להורג של מישהו. הסרטים האלה מכניסים אותי לדיכאון, ואני תמיד רואה במקום שחקן, אני רואה את אבא שלי.